במוד הזה אין לי הרבה דברים. אני רק אשנה את הפגים. אני הולכת לעשות עם הקוברה, ובואו נקווה שאני אנצח. זה מי שאני מתחרה מולה. אני מתחילה. אז רגע. יש לי פה מהלך מנצח. כאילו מהלך טוב. ואני אפעיל את זה על זה. ובגלל שאני אוהבת לבזבז את הפגים שלי על ההתחלה, קודם כל יש פג סמור. נעשה את זה. אני לא מפעילה על ההתחלה את איך קוראים לזה? את הדמויות שלי. אני פשוט עושה ככה. יש לו דרך לעשות אקסטרה מוב, והוא לא עשה אותה. אגב, איך קוראים לזה? מול קוף. לא. עצור. עזבו אותי. אז הנה, אגב, הייתי אני מול קוף. אני אפעיל את הקוברה. לא יצא לי טוב עם הקוברה. יש לי פה דרך לאקסטרה מוב. אוי, זה לא היה טוב. לא יצא לי טוב את האמת. אבל בואו נעשה ככה, כדי שזה יביא לי כמה שיותר חולים. מי שלא מכיר אותי, אני ארשום את השם שלי על המסך. רגע. אוקיי. טוב, אז אני רואה שהקוף פה די טוב, ולכן אני חוששת שנפסיד. ועוד זה הקוברה שלי, אז אני אבכה. ייי, קובץ קסמים. יופי לי. בואו נשים. איזה מהלך טוב זה היה. עכשיו ממה שאני חוששת, שגם לא יצא טוב. זה מה שאני חוששת ממנו. נעשה ככה. זה הדבר הכי טוב שהיה אפשר לעשות. והוא קיבל הוא קיבל כאלה. עכשיו, למה הקוף פה טוב? זה בגלל לא משנה במה, אם יהיה לכם אקסטרה מובים ישר על הלוח, הקוף יהיה שם תמיד טוב, כי הוא יפעיל אותם. יש לו עוד מהלך אחד, בוא נראה מה הוא עושה. או שהוא מפעיל אקסטרה מובים. אוקיי. אני לא יודעת מה קרה פה. זה יהיה לי טוב מאוד, כי אני כרגע מפעילה את הקוברה. יש לו אקסטרה מוב אדומים. אני חושבת שהוא יכול להשיג בקלות 100 נקודות. כמו שאמרתי, הוא יכול בקלות
להשיג את זה. ועוד עם זה, בבקשה, הוא ניצח. אז בואו נפרוש. אגב, לפני שבוע התחילה עונה חדשה, אז אל תטפו שאני לא אהיה גרועה, כי אני לא משחקת הרבה במאץ'. ביי. בואו נראה איזה סטיקר אני אקבל. טוקן סטיקר. לא ידעתי את זה, אני אקח את זה. בואו תפתחו אותי טבע. בואו נחפש מוד שאני יודעת שאני פה טובה. בבאז שתה די טוב שמה. רגע, אני הולכת לעשות משהו. אני אחזור אליכם רגע. טוב, אז זה נתן לי את הכסף שביקשתי. אני הולכת לעשות שם דווקא עם ברווז יותר. אני אקנה את הפרק שדי טוב שם. ובואו נתחיל. אני אחזור אליכם שנתחיל. הנה מתחילים. אני אחזור לכם שנתחיל באמת. אוקיי. אז לקח לא מעט זמן. וכבר אני רואה לי אקסטרה מוב מבצבץ. אז נהיה להתחלה עושה אותו. נעשה... הנה עוד אקסטרה מוב. אני אוהבת תמיד להפעיל להתחלה. בואו נראה לכם שיטה חכמה. תעשו ככה. תכף תראו למה. wanna see you no. אם אתם שואלים את עצמכם למה אני לא מדברת, פשוט אין לי כוח לדבר. קובץ לי היד כבר לשחק, אז נראה לי אם לא ננצח את זה אני פשוט אזכור את הסרטון, כי אני לא טובה במש. אוי, נשאר לי אקסטרה מוב טוב. אני מגיע בקלות לכמות נקודות שהוא עשה. עושים ככה. התואר שלי כרגע לא יוצא טוב. בואו נראה מה קורה בהמשך. אוקיי, הפסדנו חבר'ה. בואו נראה אם נקבל משהו. היה ברור שהקליאופטרה תנצח פה. לא, אז לא קיבלנו משהו. בואו נראה כמה לייקים יהיה לסרטון הזה. ביי.